טוב, תודה רבה משי, שמי רחלה תורג'מן, אני נמצאת איתי חנה ינטוב, שתינו מדריכות של הפיקוח על הוראת הפיזיקה, אני מורה לפיזיקה בישיבת עמית אשדוד, וחנה היא מורה לפיזיקה באולפנת עמית אוריה בבאר שבע, ורציתי לתת לכם טעימה, טיפים משמעותיים מאוד כדי לכתוב בחינה איכותית ובכלל לדעת האם אתם בעצם לומדים איכותית. אז הנושא זה אוריינות וחשיבה בבגרות. הזמנו את תלמידי י' י' ב', אם אתם יכולים לכתוב בצ'אט איזה כיתה אתם לומדים ואיפה אתם לומדים, אנחנו נשמח לדעת. לא ידענו מי תהיה האוכלוסייה שמשתתפת, אז בחרנו בנושא שהוא משותף שתי שכבות הגיל, אבל עדיין השיטות לא נס לחם, הן מתאימות לכל לכל נושא שתלמדו, למעשה. אוקיי, עכשיו, מה זה אוריינות מדעית? שתבינו בעצם אם אתם עושים את זה או לא עושים את זה, אולי זה חדש לכם, אולי אין לכם מה לדאוג, בטוח התעסקתם באוריינות מדעית, רק לא ידעתם שקוראים לזה אוריינות מדעית. ואוריינות המדעית מתייחסת אין לידע במדעים ואין לידע מושגי בטכנולוגיה מבוססת מדעים. אוקיי, זה לא רק לדעת איך עובד מסך מגע, ואיך עובדת הטכנולוגיה המתקדמת, שהתקדמנו בה, האנושות התקדמה בה מאוד, הודות לידע בפיזיקה בעיקר, אלא בעצם שימוש גם בטכנולוגיה על מנת לשפר את היכולת האוריינית המדעית. האוריינית המדעית כוללת בנוסף לידע של מושגים, זה לא רק לדעת מושגים ותיאוריות מדעיות, אלא צריך לדעת ידע על הפרוצדורות והפרקטיקות הנהוגות במחקר המדעי, ועל האופן שבו הן מאפשרות התקדמויות במדע. זאת אומרת, אתם צריכים לדעת איך מדען חושב, לא לקבל את התיאוריה כפי שהיא, או לקבל את הידע כפי שהוא, אלא למרות שהוא קיים, ורבים חכמים גדולים לפנינו כבר בדקו את זה היטב, אנחנו לא מחדשים את הגלגל, אבל אנחנו צריכים לדעת איך חושב מדען, לדעת להטיל ספק, לדעת איך לנתח את הממצאים, מה רלוונטי, מה לא רלוונטי, איך להציג את הידע בצורה מאוד חכמה, ואיך אנחנו מקבלים החלטות בתנאים של אי-ודאות, כי הרי כל הניסויים, כל החשיבה המדעית התפתחה מזה שהמדענים לא ידעו כלום על שום דבר. הכל התחיל מהרבה הרבה מאוד קירובים, מהרבה מאוד הנחות, ולכן שאתם מבצעים ניסוי במעבדה, המורה מבקשים מכם לחשב את השגיאות שבניסוי. זה לא אומר שהניסוי לא נכון או לא טוב, אלא השגיאה היא חלק בלתי נפרד מהמדידה. ולכן על זה אנחנו גם צריכים לתת, זה גם סוג של אוריינות מדעית. במאה ה-21 מצופה מלומד עצמאי בר אוריין, זה לא רק ללמוד את החומר, לדעת אותו, זאת אומרת, ללמוד אותו בעל פה או לתרגם טקסטים או דברים כאלה, אלא להיות מסוגל לפתור בעיות מורכבות, תוך שיתוף פעולה ותקשורת. היום אנחנו נמצאים בעידן מאוד טכנולוגי, אז אנחנו צריכים לדעת לשתף את הידע באמצעים בדיגיטציה, בטכנולוגיה מתקדמת, ולכן אנחנו לא עוצרים במושג אוריינות מדעית, אלא אוריינות מדעית מתוקשבת. כן? ויש מאגר של משימות אוריינות מתוקשבות שנמצאות באתרים של משרד החינוך. ולהיות בעל מיומנויות לפתור בעיות מורכבות, תוך שימוש באסטרטגיות חשיבה מסדר גבוה. עוד מעט אנחנו נרד לפרטי פרטים, איפה זה בא לידי ביטוי בבגרות, איפה אתם צריכים להפעיל חשיבה מסדר גבוה. אם שמתם לב וראיתם בשאלוני בגרות עם התלמידי י"ב, בטח אם נבחנתם במכניקה, בטח אתם יודעים איך נראה שאלון בבגרות, בטח גם אם אתם תלמידי י"א, אמורים להתרחשפו אתכם לשאלות מבחינות בגרות, אבל היום הבגרות בפיזיקה זה לא רק להציב בנוסחאות ולפתור משוואות, אלא אתם צריכים לדעת להפגין הבנה, ולא רק להפגין הבנה, גם לדעת איך לנסח את ההבנה שלכם בצורה מאוד מאוד מסוימת, שבעצם הבוחן או המעריך יבין שאתם יודעים, מבינים פיזיקה, לא רק יודעים פיזיקה, אלא מבינים פיזיקה. מבינים את העקרונות המשמעותיים שיתנו לכם לפתור את הבעיה. יש אדם שיודע המון המון דברים, אבל הוא צריך לדעת לשייך את הידע הרלוונטי לפתור את הבעיה בצורה הטובה ביותר. יש כמה פתרונות, אנחנו צריכים לדעת איך לפתור את הבעיה בצורה הטובה ביותר, שהיא תקדם את האנושות בידע לקראת הטכנולוגיה הבאה.
כמו שכתוב בר אוריין. עכשיו אנחנו ניתן לכם דוגמה של שאלה אוריינית. אני יכולה להגיד לכם בגדול, או לפני שאני אגיד לכם בגדול, אתם יכולים לכתוב בצ'אט אחרי שהסברתי לכם מה זה אוריינות מדעית, אילו פעולות אתם חושבים שתלמיד או תלמידה צריך להידרש לעשות כדי להפגין אוריינות מדעית. או אילו פעולות עשיתם, אתם בטח פתרתם שאלות מבחינות בגרות בשלב כזה של השנה, אז בזמן שחנה תסביר את השאלה בנושא של כוחות ותנועה, שהיא שאלה רוויית אוריינות, אוקיי? אתם תנסו לכתוב האם אתם חושבים שהתעסקתם באוריינות מדעית, ואם כן, מה עסקתם, איזה סוג של שאלות לדעתכם הם שאלות של אוריינות מדעית. בסדר? אז אני עכשיו נותנת את רשות הדיבור לחנה, ואנחנו נמשיך הלאה. בבקשה, חנה. שלום. בחרנו לדוגמה שאלה, ששאלה למעשה מתייחסת כמעט כולה לחומר של כיתה י', שאלה בקינמטיקה. אבל האופי השאלה, אתם שעכשיו תראו, אופי שדורש המון הבנה והמון אוריינות. אז אני מקריאה שאלה. בעקבות תאונת דרכים, משטרה פרסמה דוח שממנו עולה שמכונית שהייתה מעורבת בתאונה, האיצה בצורה בלתי נשלטת במהלך נסיעתה בירידה, ללא יכולת הנהג להפסיק את האצה. בעקבות תאונה דרכים, אנשי משטרה ביצעו מספר נסיעות, שגזור של תאונה, על מנת לחקור את סיבות שלה. נסיעות השגזור בוצעו ברכב דומה באותו מקום, בו קרתה התאונה. לפניכם גרף, עוד מעט בשקף הבא, גרף של תאוצה של מכונית כתלות בזמן, לאורך אחת מהנסיעות, מבחן האלה. מכונית שמסתה כוללת, כבר אפשר להעביר שקופית רחלת, יש את זה גם שם. תודה רבה. אז מסה של מכונית 1000 קילו, נע ברגע תחילת המדידה במהירות 15 מטר חלקי סקנד, בכיוון מוגדר כחיובי, בקטע ישר של כביש. לפניכם הגרף. גרף שהובטח בתרגיל, אנחנו רואים פה גרף תאוצה כנגד זמן, גרף למקוטעים, נכון? יש פה קטעים שונים, מספר וסוג של תאוצה פה שונה. אז צריך לתאר את אופי התנועה של מכונית בפרקי זמן הבאים. ובשאלה יש כל פרקי זמן, מ-0 עד 10, מ-10 עד 30, מ-30 עד 70, מ-70 עד 80, מ-80 עד 100. איך אנחנו עכשיו מתנהלים? אנחנו, כן, אפשר להתחיל לגלות תשובות. תודה רבה. אז פה אנחנו, אתם יכולים לקרוא, ואני גם משמיעה את זה, שבקטע ראשון מ-0 עד 10 סקנד למכונית לא הייתה תאוצה. זה אומר שזה תנועה שוות מהירות עם מהירות נתונה של 15 מטר חלקי סקנד. בקטע מספר 2, שהתרחש מ-10 עד 30 סקנד, למכונית הייתה תאוצה, תאוצה קבועה, תנועה שוות תאוצה. תאוצה מוגדרת לכיוון חיובי, כלומר כמו מהירות. המכונית כזאת, מה תעשה, היא תאיץ. תצבור מהירות. בקטע 3, שמתחיל ב-30 סקנד עד 70 סקנד, אנחנו רואים שלמכונית יש תאוצה שלילית ותאוצה משתנה. מה זה אומר? אם מהירות של מכונית מוגדרת כחיובית ותאוצה שלה שלילית, זה אומר שתאוצה נגד מהירות, מהירות כזאת תקטן. אז בקטע מספר 3, מכונית מתחילה להאט. בקטע מספר 4, מ-70 עד 80 סקנד, אנחנו רואים שלמכונית שוב אין תאוצה. זה אומר שקטע הזה זה קטע של שוות מהירות. בקטע האחרון בין 80 ל-100 סקנד, אנחנו יכולים לראות שתאוצה קבועה, שלילית. אני מזכירה לכם שמהירות המכונית מוגדרת לכיוון חיובי. תאוצה בקטע הזה שלילית, זה אומר שמהירות בקטע הזה תקטן, ושוב מכונית מאיתה בקטע האחרון. פחות או יותר אותו דבר כתוב פה, ואפשר לעבור שקופית. השאלה הבאה על אותו גרף.
באיזה קטע או קטעי תנועה נהג המכונית מנסה לעצור ולהסביר את תשובתך? נהג מנסה לעצור במילה אחת, מכונית מאיתה. תהליך האטה, מתי תהליך קורה כשתאוצה נגד מהירות. מהירות מוגדרת לכיוון חיובי, זה אומר שכל קטע שתאוצה שלילית, זה יהיה קטע של האטה. ומיד אנחנו יכולים לראות, ואפשר כבר לגלות פה תשובה. רחלה, כן, אפשר לגלות תשובה. אנחנו יכולים לראות ששני קטעים היו שתאוצה היא שלילית. זה קטע בין 30 ל-70 סקנד, וקטע בין 80 ל-100 סקנד. אפשר לעבור שקופית. השאלה הבאה, האם בסיום נסיעה, לא פה, האם בסיום נסיעה, נסיעת שחזור, תאונה, כלומר ברגע 100 סקנד, מכונית עוצרת. איך לדעת את זה? אנחנו יכולים להסתכל בגרף ולגלות ששטח שקלו בין גרף תאוצה כנגד זמן לבין ציר זמן זה למעשה שינוי מהירות. כך בקטע 2 בין 10 ל-30 סקנד שטח שווה 1 כפול 20, כלומר שטח שווה 20, מהירות השתנתה ב-20. אם היא הייתה 15, היא הפכה להיות 35 מטר חלקי סקנד. בקטע הבא, בין 30 סקנד לבין 70 סקנד, אנחנו גם יכולים לראות שיש פה שטח, זה שטח של משולש. ואם אנחנו נחשב את השטח הזה, אנחנו ניקח בסיס כפול גובה חלקי 2, בסיס זה בין 30 לבין 70, כלומר 40, כפול מינוס 1.5, ואנחנו מקבלים חלקי 2, אז אנחנו מקבלים מינוס 30, אם מהירות קודם הייתה 30, אפשר לראות חישובים פה, אם מהירות קודם השגנו מהירות 35, ועכשיו שינוי מהירות מינוס 30, אז ב-70 סקנד מהירות של מכונית 5. בואו נראה מה קרה בחטא האחרון שמהירות השתנתה, זה בקטע האחרון בין 80 ל-100 סקנד, שטח המלבן 20 כפול מינוס 0.25, אנחנו מקבלים 5, אם ברגע 80 מהירות הייתה פלוס 5 סקנד, בקטע הזה שינוי מהירות מינוס 5 מטר חלקי סקנד, בסך הכל מהירות שווה 0, לכן תשובה יהיה חיובית, כן, מכונית הצליחה לעצור בתהליך מתואר בתרשים. ועוד שאלה, מה כיוון הכוח השקול שפועל על מכונית בכל קטע וקטע? תשובה מבוססת על חוק שני של ניוטון כמובן, שטוען שכיוון התאוצה זהה לכיוון של כוח השקול שפועל על הגוף. ואנחנו יכולים לראות שבקטע ראשון אין תאוצה כוח שקול 0, בקטע 2 תאוצה מוגדרת כחיובית כוח שקול לאותו כיוון, כלומר לכיוון המהירות, בקטע 3, בין 30 ל-70 סקנד, תאוצה שלילית, זה אומר שגם כוח השקול הוא לכיוון נגדי למהירות, סימן שלו יהיה מינוס, ובקטע בין 70 ל-80 אין תאוצה כוח השקול 0, בקטע האחרון בין 80 ל-100 תאוצה שלילית, כלומר תאוצה נגד כיוון המהירות, לאותו כיוון נגד כיוון המהירות, כוח השקול. ותשובות. ושאלה, כן, זו תשובה לכוח השקול, אפשר לתת השקופית הזאת עכשיו, נכון. השקופית הזאת מספרת לנו המשך הסיפור של עבודה של משטרה. במהלך השחזור, אחד השוטרים ערך גם תרשים עקבות של הרכב הנוסע. לאחר מכאן גילו החוקרים שהתרשים נקרא. וחלק מסימני עקבות הלכו לאיבוד. לפניכם חמישה קטעים של תרשים עקבות ששרדו. אתם רואים פה חמישה קטעים, נכון, עם נקודות. תעזור לחוקרים להתאים כל תרשים לשלב תנועה המתאים לו, והסבר מדוע. יש לארגן את תשובתך בטבלה שלמטה,
למעלה שים לב, תרשימי עקבות מתחילים בצד שמאל. פרק זמן שעובר בין כל שתי עקבות, סמוכות, קבוע, ולא משתנה מתרשים לתרשים, ואני אבקש כבר שקופית הבא. בוא, אנחנו ניסינו, אפשר לעבור שקופית. כן, עוד, כן. אז זה לפנינו אותה טבלה ריקה, פה אני סידרתי קטעי תנועה, לפניכם גם יש גרף לנוחות שלכם, ואז פה יש קטעים. צריך לבחור מקטעים של תרשים עקבות, מה מתאים. נניח בין 0 ל-10 סקנד, מה סוג תנועה? שוות מהירות. מהירות מה הייתה? 15 מטר חלקי סקנד. התרשים המתאים, כמו שאתם רואים, זה תרשים עקבות של שוות מהירות, כי מרחקים בין נקודות שווים. בזמנים כמובן גם בתרשים עקבות זמנים שווים. בקטע 2, כשתאוצה הייתה חיובית, מכונית צוברת מהירות, אנחנו רואים את זה שתרשים עקבות הזה מתאים, המרחק בין נקודות סמוכות בתרשים עקבות הולך וגדל, ולפנינו תנועה מואצת, עם מהירות גדלה. הפרק הבא, בין 30 ל-70, זה פרק מאוד מעניין, אתם רואים גרף לפניכם, תאוצה שלילית, מכונית מאבדת מהירות שלה, זה תרשים עקבות שמתאים, ועוד אפשר לגלות פה הסבר, למה? מרחקים בין נקודות הולכים וקטנים. פרק הבא, קטע הבא, תאוצה אפס. מה ההבדל בין קטע הזה של תרשים עקבות למה שהיה בפרק ראשון? אנחנו רואים שמרחקים שונים. כן, בקטע ראשון מהירות הייתה יותר גדולה, מהירות הייתה 15 מטר חלקי סקנד, ובקטע הזה מהירות הייתה 5, כמו שאתם זוכרים, חישבנו את זה קודם, לכן מרחקים בין נקודות קטנים יותר מאשר בקטע הראשון. וחלק אחרון, קטע אחרון, אפשר, כן, אנחנו רואים שפה מרחקים הלכו וקטנו, ובסוף כמעט חופפות נקודות בתרשים עקבות, כי למה זה קרה? כי מכונית עצרה. אנחנו גם עשינו חישוב ואפשר להקרין הבדל. זאת השאלה, זאת כל השאלה, אפשר להקרין פה גם תשובה, רחל. זאת דוגמה לשאלה, שאלה בקינמטיקה, שהיא כולה שטח, כולה מציאות, נכון? ואתה לא סתם פותר משהו, אתה מנסה לעזור למשטרה להסתדר ולבדוק משהו שחיים של בן אדם תלויים בזה. תודה רבה. אנחנו ממשיכים. תודה רבה לחנה. אני רוצה להגיד עוד משהו נוסף, ככה שיש, אתם רגילים לפתור בעיות לרוב עם תאוצה קבועה, אבל יש גם מציאות של תאוצה משתנה. אנחנו ראינו את זה בקטע שבין 30 ל-70, שהקצב בשני המקרים, גם בתאוצה קבועה וגם בתאוצה משתנה, המהירות משתנה. רק שבתאוצה קבועה, הקצב השתנות של המהירות הוא קבוע, זאת אומרת, אם התאוצה היא 2 מטר חלקי שנייה בריבוע, המשמעות הפיזיקלית היא שבכל שנייה, בכל פרק מה של שנייה, המהירות משתנה ב-2 מטר לשנייה. אבל אם התאוצה משתנה, אז בכל פרק זמן אחיד, השינוי במהירות הוא לא אחיד. ככה שתהיו ערים למשמעויות של המושגים, זה די נפוץ ששואלים מה המשמעות הפיזיקלית של ערכים מסוימים, או הגדרה של מושגים, לא מושגים הצהרתיים דקלרטיביים, אלא מושגים קונספטואליים. לדוגמה, יש לנו ממש 600 תלמידים בכיתה ב', מה תגדיר, מה זה קו שדה חשמלי, כמו שהיה בשנה שעברה, ואם אתם לומדים את פרקי קרינה וחומר ב-30%, אז להגדיר מהי רמת האינון של אטום מימן, אז זה מושג דקלרטיבי הצהרתי, הרמת קושי היא שונה, ולכן צריכים להיות מוכנים גם להגדרות של מושגים שזה נראה כאילו שאתם בעצם שופכים ידע, אבל זה לא שופכים ידע, אתם צריכים להבין את המשמעויות העמוקות. עכשיו, פה אתם רואים שבעצם נדרשתם לעבור בין ייצוגים, בין ייצוג גרפי לייצוג מילולי. נדרשתם להבדיל בין השלבים השונים, יש לנו שני שלבים של תנועה השוואת מהירות, איזה סרט מתאים לחלק הראשון, איזה סרט מתאים לחלק השני, מה המשמעות לזה שהכיוון החיובי נבחר בכיוון מסוים, מה המשמעות של תאוצה שלילית, מה המשמעות של תאוצה חיובית,
האם כל פרקי הזמן האלה מתחברים יחד לתמונה שלמה שהיא הגיונית וסבירה, אז פה צריך להפעיל הרבה הרבה שיקול דעת והבנה, להבין דבר מתוך דבר. זה לא רק לשלוף את הידע מהמגירה הנכונה בראש, אלא גם לדעת להבחין בין המושגים השונים ובין העקרונות השונים, ואם יש לכם כמה דרכי פתרון, אז אתם צריכים לבחור את הדרך פתרון המסתברת, הנכונה והטובה ביותר, ובזמן שאתם מבחינה, זה לא כזה פשוט כמו שזה נשמע, ולכן ככל שתתרגלו את הדברים האלה בבית, אז, ולפני ובכיתה כמובן, אז יקל עליכם מאוד לפתור את השאלות של בחינת בגרות, זה כמו שספורטאי מצוין, כדי שהוא מצוין, צריך להתאמן כמה שיותר על הדברים, אבל זה לא רק להתאמן באותו רובד של רמה, אלא כל הזמן להעלות את רמת הקושי. איפה זה פוגש לנו בבחינת בגרות, וכמה טיפים משמעותיים, שנכסי צאן ברזל שיעזרו לכם מאוד מאוד לשפר את האיכות של התשובה שלכם, וכמובן את איכות הציונים. אז הערות קריאות לכל השאלונים, גם למכניקה, גם לחשמל, וזה מתחבר גם לחלק של אוריינות, להציג את איך אתם מציגים את התוצאות, סדר וארגון, אם הסעיפה, השאלה, יש בה כמה סעיפים א' עד ו', אז לא לכתוב את סעיף א' בעמוד אחד, וההמשך יבוא בסוף המחברת, בעמוד 10, זה ממש לא נוח לבדיקה, לא קרי, יכול להקשות על ה... לתת לכם ציון, ואתם יכולים גם לאבד נקודות, שזה הדבר, גם אם אתם עניתם נכון, אבל לא עניתם בסדר הנכון, אז זה יכול להשפיע לרעה על הציון שאתם תקבלו. אתם לא חייבים לענות לפי הסדר של השאלות, זאת אומרת, אתם יכולים לענות על שאלה 6, על שאלה 4, ועל אחרת על שאלה 1. אני, כפי שאתם יודעים, יש 6 שאלות לכל שאלון, גם למכניקה וגם לחשמל. 4 השאלות הן על נושא החובה, לכל שאלון בפני עצמו, ושתי שאלות 5 ו-6 הם על נושא הבחירה. אז אתם יכולים בהחלט לענות על חשמל, על קיבול והשראה, אם למדתם, ואחרי זה לענות על שאלה אחת של אלקטרוסטטיקה וזרם, ובמכניקה אתם יכולים לענות על הרמונית וכבידה, ועוד שאלה אחת על טנע ואנרגיה. אז הסדר לא, אבל אם אתם עונים על שאלה מסוימת, חשוב שהסדר יהיה מאוד ברור בתוך השאלה. הנושא של יחידות מידע, לציין גודל פיזיקלי בלי לציין יחידות מידע זה חסר משמעות, כי אין לנו שום מידע על הגודל הפיזיקלי הזה. סרטוטים, אם יש לכם מערכת פיזיקלית שאתם צריכים לסרטט כוחות, או אם אתם צריכים לסרטט את כל המערכת, אז אתם, חשוב מאוד שאתם, הסרטוטים יהיו ברורים, עם סרגל, אי שימוש בסרגל יכול, עלול להביא להורדת נקודות, אז אנא מכם, תשתמשו בסרגל, תקחו את זה בתוך הקלמר שלכם כל הזמן, את הסרגל ומחשבון מדעי. אתם צריכים להציג את השלבים של הפתרון החישובי בצורה של כתיבת הנוסחה, להעתיק ממש את הנוסחה הרלוונטית בדף מדף הנוסחאות. אם הנוסחה לא כתובה בדף הנוסחאות, אתם צריכים להוכיח את הפיתוח שלה, להציב את הערכים המספרים, לכתוב את התשובה עם יחידות המידה. זה גם כתוב לכם ורמוז לכם בדף הראשון של ההנחיות של בחינת הבגרות, עצב את הנוסחה, כתוב את הנוסחה, עצב את הערך המספרי, כתוב את התוצאה ויחידות מידה. לא לדלג על שום שלב, כל שלב כזה יש לו ערך מספרי בקביעת הציון. תשובות מילוליות, צריך לכתוב את התשובות, ההסבר המילולי, שזה יותר קשה מלהציב בנוסחה, בשיטת הנמק, המומלצת, אבל זה לא חובה, לכתוב את הנתון, את המידע ואת הקישור הרלוונטי בין הנתון לבין המידע, כדי לדעת להכריע בשאלה נכון או לא נכון. עקרונות ומושגים זה מרכיב מאוד מאוד בולט בנושא של אוריינות וחשיבה ובגרות. להבין את העקרונות הפיזיקליים לאשורם, לדוגמה שסימן התאוצה הוא כמו סימן הכוח השפול, להבין את המושגים, להבין את הרלוונטיות שלהם לסיפור, לשאלה בבגרות, כי השאלה זה סיפור אחד שלם. לא נותנים לכם נתון, א', ב', ג' וד', חשב, א', ב', ג' וד', זה לא, זה בכלל לא הערוץ הנכון, אלא מספרים לכם סיפור מאוד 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 יפה, זה יכול להיות משהו מאוד נחמד, עם לונה פארק או משחק כדורגל, יש לנו המון המון דוגמאות מבחינות הבגרות. ואתם צריכים להבין, בוא נע, מה השאלה הזאת היא מספרת לי, על איזה עקרונות פיזיקליים היא מדברת, מה היא, אמא ואבא של מה? של חוקי ניוטון, היא אמא ואבא של חוקי קירחוב וחשמל,
ולכן אתם צריכים להיות מאוד חדים ולדלות מהשאלה את האינפורמציה הנגלית לעין, וזאת שהיא נסתרת, שהיא יותר קשה לפיצוח והבנה. ונושא של... חמש דקות לסיום. כן. אז כמה, אנחנו לא נוכל, על זה אני דיברתי, על הפתרון החישובי, הסקיצות, סרטוטים, גרפים, יש לנו פה שימוש בסרגל, קביעת קנה מידה ברור ואחיד, רישום כותרת לכל ציר, סימון מדויק של הנבעדין של הנקודות, לא אוהב מדי ולא דק מדי, לסרטט את הקו המסתבר ויותר, אני ממליצה לכם לקחת סרגל שקוף, ככה אתם יכולים לראות איפה אתם מעבירים את הקו מגמה, לחשב את השיפוע בעזרת נקודות הנמצאות על קו המגמה, ולהתייחס למשמעות הפיזיקלית. יש לנו דוגמאות של גרפים, שמה לא לעשות, אתם יכולים לראות פה שאין פה שימוש בסרגל, אין שימוש בקנה מידה, אין את היחידות מידה המתאימות בצירים השונות, ואתם רואים פה גרף מטושטש, הקנה מידה לא נכון, אני רק רוצה להסביר לכם שהמחברות שלכם נסרקות, ובסריקה איכות התו יורדת, גם כאן גרף בלי קנה מידה, לא יודעים בדיוק מה הוא מודד, ולכן גרפים כאלה לא מזכים את התלמידים בנקודות. השנה הפיקוח על הוראת הפיזיקה פרסם מכוונים, פתרונות רשמיים, אין לנו זמן לעבור עליהם, אבל בטח המורים שלכם יודעים את זה. כמה נקודות אתם מקבלים על כל סעיף או על כל פעולה שאתם עושים, וכמה אתם לא תקבלו אם אתם לא תעשו את זה. מה שחשוב להזכיר ככה במשפט, שאם אתם צריכים למצוא את השיפוע, אתם מחשבים אותו מהקו המסתבר ביותר, ולא מהנקודות על הטבלה, מהטבלה. אם אתם לוקחים את הנקודות בטבלה ומציבים אותם למצוא את השיפוע, אתם פשוט לא מקבלים נקודות על מציאת השיפוע. יש פה עוד הרבה הרבה דברים שאנחנו יכולים להתייחס, יש תהליך שבעצם הודגש בשנים, בשנתיים האחרונות, אם התלמיד לא כתב את היחידות מידיו, אז ירדו לו 10% מהסעיף, מהניקוד של אותו סעיף, אבל היום כבר העלו את זה ל-50% מהניקוד, והטעות נגררת, היא לא טעות נגררת, היא כבר לא סלחנית, כן, אם הטעות נגררת יש לה איזשהו היגיון פיזיקלי, אז ברור שהיא עדיין טעות נגררת, אבל אם תלמיד כתב איזשהו תהליך שלא ברור מה הוא עשה, או לקח נתונים לא רלוונטיים, קיבל ערך לא נכון, והמשיך לחשב את זה בסעיפים הבאים, יורד לו גם הסעיף שבו הוא חושב את הנתון המסוים, וגם אחרי זה הסעיף שבו הוא הציב את הנתון הלא מוסר, זאת אומרת שזה כבר לא טעות נגררת. דיברנו על ההסבר הפיזיקלי, ואנחנו מודים לכם מאוד.